וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוהים את בני ישראל לפני מותו, ויאמר אדוני מסיני בא וזרח משעיר ים, הופיע מהר פרן, ואתה מרביבות קודש מימינו אשדת לעמו, אף חובב עמים כל קדושיו בידיך, והמתוקו לרגליך יישא מדברותיך. תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב, ויהי בישורון מלך בית הספר שעם יחד שבטי ישראל, יחי ראובן ועל ימות ומיטב מספר, וזאת ליהודה. ויאמר שמע אדוני כל יהודה, ואל עמות תביאנו, ידיו רב לו ועזר מצריו תהיה. וללוי אמר תומך ואורך לאיש חסידך, אשר ניסיתו במסע תריבהו על מי מריבה, האומר לאביו ולאמו לא ראיתי, ואת אחיו לא הכיר, ואת בניו לא ידע, כי שמרו אמרתך ובריתך ינצורו. יורו משפטיך ליעקב ותורתך לישראל, ישימו כתורה באפיך וחליל על מזבחיך. ברך אדוני חילו ופועל ידיו תרצה, מחץ מותניים קמיו ומשנאיו מן יקומון. לבנימין אמר ידיד אדוני ישכון לבטח עליו, חופף עליו כל היום ובין כתפיו שכן. וליוסף אמר מבורכת אדוני ארצו, ממגד שמיים מטל ומתהום רובצת תחת, וממגד תבואות שמש וממגד גרש ירחים, ומראש הררי קדם וממגד גבעות עולם, וממגד ארץ ומלואה ורצון שוכן אסנה. תבוא אתה לראש יוסף ולקודקוד נזיר אחיו, בכור שורו הדר לו וקרנרם קרניו, בהם עמים ינגח אחד אפסי ארץ, והם רבבות אפרים והם אלפי מנשה. ולזבולון אמר שמח זבולון בצאתך ויששכר באוהליך, עמים מר יקראו שם יזבחו זבחי צדק, כי 7 ימים ינהגו וצפוני תמוני חול. ולגד אמר ברוך מרחיב גד, כלוי שכן וטרף זרוע אף קודקוד, וירשית לו כי שם חלקת מחוקק צפון, ויתר השעם צדקת אדוני עשה ומשפטיו עם ישראל. ולדן אמר דן גור אריה יזנק מן הבשן. ולנפתלי אמר נפתלי שבע רצון ומלא ברכת אדוני, ים ודרום ירשע. ולאשר אמר ברוך מבנים אשר יאיר את צויכיו, וטובל בשמן רגלו, ברזל ונחושת מנעליך וכימיך דובך. אין כאל ישורון רוכב שמיים בעזרך, ובגאוותו שחקים. מעונה אלוהי קדם ומתחת זרועות עולם, ויגרש מפניך אויב ויאמר השמד. וישכון ישראל בטח בדד, הן יעקב אל ארץ דגן ותירוש, אף שמיו יערפו טל. אשריך ישראל מי כמוך, עם נושב אדוני מגן עזרך. ואשר חרב גבתך ויקחשו אויביך לך, ואתה על במותינו תדרוך. ויעל משה מערבות מואב אל הר נבו, ראש הפסגה אשר על פני יריחו. ויראו אדוני את כל ויראו אדוני את כל הארץ, את הגלעד עד דן, ואת כל נפתלי, ואת ארץ אפרים ומנשה, ואת כל ארץ יהודה,
עד הים האחרון, ואת הנגב ואת הכיכר, בקעת יריחו, עיר התמרים עד הצוהר. ויאמר אדוני אליו, זאת הארץ אשר נשבעתי לאברהם, ליצחק וליעקב לאמור, לזרעך אתננה הראיתך ועיניך, ושם לא תעבור. ויעמוד שם משה עבד אדוני בארץ מואב על פי אדוני, ויקבור אותו וגיא בארץ מואב מול בית פרעור, ולא ידע איש את קבורתו עד היום הזה. ומשה בן 120 שנה במותו, לא חטא עינו ולא נס לחו. ויבכו בני ישראל את משה בערבות מואב 30 יום, ויתמו ימי בכי אל משה. ויהושע בן נון מלא רוח חוכמה, כי שמח משה את ידיו עליו, וישמעו אליו בני ישראל, ויעשו כאשר ציווה אדוני את משה. ולא קם נביא עוד בישראל כמשה, אשר ידעו אדוני פנים אל פנים. לכל האותות והמופתים אשר שלחו אדוני לעשות בארץ מצרים, לפרעה ולכל עבדיו ולכל ארצו, ולכל היד החזקה ולכל המורא הגדול, אשר עשה משה לעיני כל ישראל.